להרים קצת את העניינים עם שיר שנקרא In Tune With The Moon. אז אני אגיד שקוראים לי אלה רפאל ואתם מוזמנים לחפש בספוטיפיי או איפה שיש היום מוזיקה בכל מקום. השירים האלה מאלבום בכורה שיצאו בקרוב תחת לייבל, אז אני לא יודעת בדיוק מתי, אבל שיהיה אני אעדכן את כולם. אני אציג פה את הנגנים שלי. יש את עידו בקר על גיטרה ועידן עמוס על הקונגה. Looks like a dream.